באנטי קואגולנטים ועובר PCI, וזה לא פשוט, ואנחנו, כמובן שהמקרה הרבה יותר רלוונטי לחולה עם ACS, אבל זה לא חייב להיות ACS, יכול להיות כל חולה שזקוק ל-PCI. אני מציע שנפסח על המקרה, זה בשביל לתת לכם עניין בשעה הזאת, אין לכם עניין, בואו נגיע למטריה. קודם כל, כמה דברים, מה המשמעות של דימום בחולה עם ACS? ועל זה יש לא מעט מידע, כאן סדרה דנית עם מעל 40,000 חולים שהושפזו עם MI וטופלו במשלב כזה או אחר של אנטי-פלייטט אנטי-קואגולנטים, ובפולו-אפ של מעל שנה בדקו את האנפוינט של פייטל ונון פייטל בלידינג ומורטליטי. ומה שאפשר לראות, אם מסתכלים על הסיכון לדמם, כמה דברים ברורים. אחד, ככל שתטפלו ביותר גורמי דימום, ככה תדממו יותר. והגורמים החשובים לדימום זה קומדין, זה מה שנבדק במחקר הזה, זה היה לפני עידן ה-non-vitamin K anticoagulantים, וקלופידוגריל. ואפשר לראות כאן שעם אספירין, הדימום שקשור בזה זה בסביבות 2.5%, קלופידוגריל כמעט כפול לזה, וכמובן כל משלב של קלופידוגריל וורפרין וטריפל תרפי, מעל 10% בסביבות שנה, שנה וחצי מעקב. מאמר שבדק את המשמעות של דימום בחולי ACS, אחד הראשונים היה של עמית סגב, ומה שאפשר לראות כאן אם מסתכלים על ה-outcomes של חולים, זו סדרה קנדית, אם מסתכלים על ה-outcomes של חולים שדיממו במסגרת של acute coronary syndrome, אפשר לראות שה-outcomes שלהם הרבה יותר גרועים. וכאן אנחנו מדברים על הנתונים שהם adjusted, אפשר לראות הרבה יותר תמותה, MI, וסטרוק, הן במהלך האשפוז והן ב-one year. זאת אומרת, החולים שדיממו, היה יותר גרוע. זה, אנחנו אומרים על רקע זה, שככל שאנחנו נותנים יותר טיפולים, מדממים יותר. כאן במטה-אנליזה של מספר מחקרי 2B3A, אפשר לראות גם כן את מה שראינו קודם, לאורך 12 חודשים, מורטליטי, קרוד מורטליטי, יותר גרוע באופן משמעותי בחולים שדיממו, וזה לא רק בחודש הראשון, אלא נמשך גם אחר כך. האם זה סמן, האם זה קוזטיב, זה כנראה גם וגם. זאת אומרת, גם מדובר בחולים קצת אחרים, אבל גם חולים שמדממים, אנחנו מפסיקים להם את האנטי-פלייטלטס, ואז הם עושים יותר מייס, גם מקבלים דם, עם כל המשמעויות של הציטוקינים וכולי וכולי, כך שזה דבר לא רצוי. ואז נשאלת השאלה, אולי אפשר בלי משהו. אז מה אנחנו יודעים אם אנחנו מורידים, עושים הפחתה של אחד מהטיפולים בחולים בקבוצה הזאת? אז אם אנחנו מסתכלים במחקר רטרוספקטיבי של 426 חולים שפורסם ב-2008 בג'אק, אפשר לראות שכאן מדובר בחולים עם AFib שהגיעו עם ACS, מה קרה להם? לא נעבור על כל המאפיינים של החולים, אבל נסתכל כאן, הסתכלו כאן לגבי חולים שהיה להם אינדיקציה ל-AFib, ואפשר לראות את ה-CHADS, מדובר ב-CHADS לא מאוד מאוד גבוה, CHADS ממוצע היה 2 בשתי הקבוצות, זאת אומרת אלה שטופלו ואלה שלא טופלו באנטיקואגולציה, רובם acute coronary syndrome, בעיקר non-STMI. 40% עם DES, ואפשר לראות שמייג'ור בלידינג בין אלה שטופלו ולא טופלו עם וורפרין לא היה שונה, אבל המייס והמורטליטי היה שונה. זאת אומרת, חולים שטופלו באנטיקואגולציה, האאוטקאם שלהם היה משמעותית טוב יותר לאורך שנה, ושימו לב, זה לא אוכלוסייה ענקית, סך הכל 400 ומשהו חולים, גם לגבי מורטליטי וגם לגבי מייג'ור אדברס אבנטס. כך ש... ואם לקחת את זה גם לעוד מחקר, Active W, שאני מניח שאתם מכירים, שבדק את המשלב של אספירין וקלופידוגרל מול קומדין בחולים עם אינדיקציה לאנטיקואגולציה, זאת אומרת, עם AFib, אפשר לראות ש... וזה אנחנו יודעים, שהשילוב של אספירין וקלופידוגרל הוא אינפריור לקומדין במניעה של אירועים טרומבואמבוליים. כך שדבר אחד ברור, בחולים עם אינדיקציה לקומדין, עם ACS, שמחה לא נורמלית כאן,
ממש, כאילו, זה חסידי גם. אי אפשר לא לתת אנטיקואגולציה. נקודה. אז אנחנו נשארנו עם השאלה האם אנחנו יכולים להסתפק באנטי פלייטלט אחד, או אספירין או פלאביקס. אז מה אנחנו יודעים לגבי זה? מהגרייס רג'יסטרי, שכבר שמעתם עליהם, הסתכלו על 800 חולים שעברו PCI בגלל אקיוט קורונרי, וטופלו בוורפרין ולפחות תרופה אנטי פלייטלט אחת. ועברו 6-month follow-up, אין מידע בסדרה הזאת על דימומים, אבל מה שאפשר לראות כאן זה הדבר הבא. אם מסתכלים על החולים שטופלו בטריפל תרפי כאן, לעומת דאבל תרפי, וורפרין ואנטי פלייטלט, אפשר לראות דבר אחד. לגבי סטרוק, משמעותית יותר בחולים שטופלו עם סינגל אנטי פלייטלט, שזה מעניין. זה, זה, זה הדבר המעניין, אבל אין הבדלים אחרים. זאת אומרת, אין הבדלים בדאט, ב-PCI, ב-MI, וגם לגבי החולים שהאינדיקציה הייתה AFib. אגב, לגבי AFib, אין הבדל כאן ברמות הסטרוק בין החולים. זאת אומרת, חולים שטופלו בדאבל וטריפל אנטי-פלייטד תרפי, בחולים האלה לא היה הבדל משמעותי, אבל. וכאן המשמעות. אלה אם מסתכלים מתחת לקו האדום על החולים שטופלו בוורפרין ואספירין בצד הזה, ובוורפרין וטינופירידין בצד הזה, אפשר לראות שהחולים שלא קיבלו פלאביקס, היה להם הרבה יותר unscheduled PCI. נכון, זה לא מגיע למובהקות סטטיסטית, לא מדובר בסדרה ענקית, אבל 17 מול 8. מחקר נוסף שפורסם ב-European Heart Journal מפינלנד, על סדרה, שוב, לא גדולה, 239 חולים עם matched PCI, וכאן תסתכלו על הקבוצות ותסתכלו על, על, על העמודות המסומנות. כאן ברמות הסטרוק אפשר לראות כאן שהשילוב ש, שלא כלל קומדין, אם יש לנו קומדין, טריפל אנטי פלייטלט, קומדין ואספירין, קומדין ופלאביקס, וכאן אספירין וקלופידוגל, זאת אומרת היעדר קומדין, הקבוצה שלא טופלג בקומדין, היה להם הרבה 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 יותר סטרוקס. תלכו לעמודה כאן, הקבוצה שלא טופלה בפלאביקס, היה להם הרבה יותר סטנט טרומבוזיס. הדבר לא תקף לגבי אספירין. זאת אומרת, אנחנו לא יודעים על מונותרפי עם פלאביקס, מכיוון שאף אחד לא העיז לבדוק את זה עד היום. בסדר? אנחנו נותנים דיול אנטי פלייטלטרפי, כל הטיפולים, כל התרופות שנבדקו, נבדקו on top of פלאביקס. מה זה הקרדו שבדק אספירין מול פלאביקס, שבדק את זה באקיוט קורנרי, אבל זה לא היה PCI סטאדי. בסדר? והפלאביקס היה לו יתרון קטן, אבל שוב, זה בלי סטנטים. וכאן אנחנו מגיעים למחקר היחיד שיש איזשהו פוטנציאל שישאלו אתכם עליו, אני באמת לא זוכר אם יש שאלות עליו, אבל היות שהשנה לפני כנראה שלא יהיו, וזה ה-West Study, זה מחקר שפורסם, שהרלוונטי מאוד לשנה שעברה, זה המחקר הרנדומלי היחיד שיש בתחום הזה. מה שהמחקר הזה עשה, לקח קצת פחות מ-600 חולים, ועשה להם רנדומיזציה, זה חולי AFib שעברו PCI. עשה להם רנדומיזציה טריפל תרפי לשנה, מול דאבל תרפי לשנה, פלאביקס וקומדין. בסדר? החולים האלה, אפשר לראות את המאפיינים שלהם. הם היו בעיקר AFib, 70% מהם היו AFib, היו עוד אינדיקציות כאן, שזה mechanical valves ואינדיקציות אחרות ב-20%. רובם, 70%, היו stable coronary disease, זה דבר חשוב לזכור. ודבר שני, ה-CHAD score שלהם היה בסך הכל CHAD score יפה, עם 30% 2, 30% 3, 16% 4, זאת לא סיכון נמוך. ומה שאפשר לראות, שלא היה שום הבדל, נלך לטבלאות, השורה התחתונה של המחקר הזה, תעזבו את הגרפים, שורה התחתונה של המחקר הזה, אין הבדל ב-major adverse events, בין דיול אנטי פלייטלט תרפי לטריפל אנטי פלייטלט תרפי. לא יותר, באופן מובהק, לא יותר סטנט טרומבוזיס, לא יותר MI, לא יותר death. מה כן? בקבוצה עם טריפל אנטי פלייטלט תרפי היה יותר מייג'ור בלידינג.
בסדר? אז ה-Worst Study במגבלות שלו נותן את האפשרות לטפל בדאבל אנטיפלייטד תרפי. עכשיו, אולי הדבר החשוב שכן תיקחו למבחן זה מה שאני אגיד בכמה שקופיות הבאות, וזה לא קשור לסטאדיז, זה קשור להערכה בכלל, איך אנחנו צריכים להעריך, מה השיקולים שאנחנו צריכים לקחת בחשבון כשאנחנו מעריכים חולה עם אקיוט קורונרי שזקוק לאנטיקואגולציה. וכמובן אנחנו כאן שוקלים, צריכים בכל החולים האלה לשקול את המאזן בין הסיכון הדימומי שלהם לבין הסיכון האטרוטרומבוטי שלהם, זאת אומרת הסיכון של סטנט טרומבוזיס לריקרנט MI מול הסיכון לדמם על המשלב התרופתי. אני רוצה להזכיר לכם, הצ'אד סקור הרגיל שאתם זוכרים איך לחשב אותו, יש לו סך הכל, יש לו predictive value שהוא קצת קרוד, זאת אומרת צ'אדס אפס יש להם כמעט 2% לעשות סטרוק בשנה, זה לא מעט. וכמובן צ'אדס 1, 3%, ועד צ'אדס 6 של כמעט 20%. אבל זה האפשרות לעשות סטרטיפיקיישן טוב לפי הצ'אדס הוא לא טוב, ולכן נוצר הצ'אדס ואסק. ואנחנו נכנסים לצ'אדס ואסק, אני לא אלאה אתכם באיך לחשב את זה, אני משוכנע שאתם יודעים את זה, אבל אני רוצה שתשימו לב לדיסקרימינטורי value של הדבר הזה. צ'אדס 0, כמעט 0% סטרוק בשנה. צ'אדס 1, 1.3. צ'אדס 1 הוא פחות צ'אדס ואסק 1 הוא פחות מצ'אדס 0. צ'אדס ואסק 2 הוא 2.2, זאת אומרת מקביל פחות או יותר לצ'אדס 0. ואנחנו יודעים שלפי הגיידליינס החדשים, כל מישהו צ'אדס 2 ומעלה, יש אינדיקציה לאנטיקואגולציה. למה? כי הסיכון לסטרוק הוא בערך 2.2%, והסיכון על אנטיקואגולנטים בסביבות 1%. זאת אומרת בערך 50% על חשבון זה שיש יותר סיכון דימומי. כך שתזכרו את הצ'אדס ואסק. הדבר השני שאתם צריכים לזכור זה כמובן את ההזבלד. את ההזבלד אני גם לא צריך להסביר לכם, זה מחקר, זה טול שנבנה על בסביבות 4,000 חולים, שהמייג'ור בלידינג במחקר ההזבלד היה כל דימום שהיה מספיק חמור להשפז את החולה או לתת לו מנות דם. זאת אומרת, זה לא טימי מייג'ור, גרייס מייג'ור, זה לא איזה עוד איזה מאפיינים שאם לא איבדת 5 מונות דם או אין לך המטומה בגודל של כדורגל ברגל, זה לא מייג'ור קומפליקיישן. אם התאשפזת, אם קיבלת מנות דם, זה נחשב לחמור, ואני חושב שמבחינה קלינית זה הדבר הכי חשוב. והוולידציה הייתה בקוהורט של 7,000 חולים. הבעיה היא כמובן עם ההזבלד שהוא מאוד דומה לצ'אדס ואסק. זאת אומרת, אין לכם כמעט דבר שאם יש לכם סיכון יותר לדמם, יש לכם סיכון יותר לסטרוק. וכאן הבעייתיות. איך בכל זאת להשתמש בזה? אז קודם כל, ככלל אצבע, אם הצ'אדס ואסק הוא בחולים עם אינדיקציה לאנטיקואגולציה, משמע צ'אדס ואסק מעל או שווה 2, אם ההזבלד הוא גבוה מהצ'אדס ואסק, אז אל תשתמשו באנטיקואגולציה. זה ככלל אצבע. עכשיו, אם היו משתמשים בכלל הזה, אני לא זוכר מאיפה הוצאתי את זה, אני אמצא את זה, אבל זה היה תשמע, אני לא זוכר איך מוצאתי את זה, אבל זה במאמר של הצ'אדס ואסק, וזה ברוויו שלו. נכון. כן, אבל אם יש לך 20% לסטרוק, כן, אם יש לך צ'אדס ואסק 6, ויש לך הזבלד 3, אז הריסק הדימומי הוא קטן מהריסק הטרומבוטי. אתם תשתמשו בגיידליינס, בבחינה. בחיים תשתמשו בהיגיון. בסדר? אם היו משתמשים בכלל הזה, זה ה-Euro-Heart Survey, היו נותנים טיפול, זאת אומרת, האנליזה הזאת, שהיא אנליזה מעניינת, ואני מצטער שלא הבאתי את הרפרנס שלו,
אם היו משתמשים אם היו משתמשים בכלל הזה, היו מונעים טיפול באנטיקואגולנטים ב-12 מהחולים שהיה להם מייג'ור בלידינג בשנה הראשונה, אבל היו נותנים טיפול ל-95% מהחולים שהיה להם סטוק ולא קיבלו אנטיקואגולציה. זאת אומרת, הכלל הזה הוא כלל שאני חושב שהוא כלל טוב לחיים. אם זה לא כתוב בגיידליינס, תשתמשו בגיידליינס לבחינה, בסדר? זה כלל ברזל. אבל תזכרו ש, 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 שאתם לא יכולים רק להשתמש בהזבלד בשביל להגיד אם החולה צריך אנטיקואגולציה, לא, אין בזה שום היגיון. וזה בדיוק מה ש, בדיוק בזה בא לטפל ההזבלד. כי מה שהיה בפרקטיקה עד לא מזמן, שכל חולה זקן שנפל פעם אחת ברחוב לא קיבל אנטיקואגולציה, והסתובב עם צ'אט זווסק של 6. אין בזה היגיון. אז צריך להשתמש בזה בתבונה. עכשיו, מה שאמרתי שהתחדש השנה, וזה, יש position paper, שהוא לא קשור לבחינה, אבל תדעו לכם שיש position paper שהוא נמצא, הוא כבר, באינטרנט הוא עוד לא הופיע בדפוס, בcirculation, על ידי אחד הקבוצות החשובות שעוסקות בזה בניהולו של, שהמחבר הראשון זה גרגורי ליפ מאנגליה. אני לא הבאתי לכם את הנייר עמדה, הוא משעמם, אבל מה שמופיע כאן בטומבוזיס המוסטזיס, גם הוא ממש חם מהפרס, זה review article שמבוסס עליו ונותן סקירה מאוד מתומצתת ומאוד טובה איך להתמודד עם החולים האלה. ואני אתן לכם את הטבלאות, אתם לא צריכים לזכור אותם בעל פה כרגע, אתם יכולים גם להסתכל במצגת אחר כך. וכאן יש הצעה איך לטפל בחולים עם אנטיקואגולנטים שהולכים לצנתור. קודם כל, חולים אלקטיביים, אם מקבלים קומדין, תמשיכו קומדין. בסדר? ההמלצה היא חד משמעית. בחולים, וזה משוכנע, שמעטים מהחדרי צנתור שלכם עושים את זה, כי גם אנחנו לא. חולה שמקבל קומדין, תמשיכו לו את הקומדין, תעשו לו את הצנתור על INR של 2. אם אתם עושים את הצנתור רדיאלי, וזאת ההמלצה החד משמעית, תנו תוספת הפרין קטנה, כי קומדין לא מונע רדיאל ארטרי אוקלוז'ן. אם אתם יוצא לכם לעשות את הצנתור פמורלי, אתם יכולים לעשות את הצנתור, ולעד זה השאלה שאתה שאלת, בסטייבל פיישנט, וזה דבר שאני למדתי מהדבר, בסטייבל פיישנט אתם יכולים לעשות צנתור ו-PCI בלי הפרין, אם הוא על קומדין. סטייבל פיישנט, בדיוק. תשתמשו, וזה דבר נוסף חדש בגיידליינס, בסטייטמנט הזה, תשתמשו ב-DES. זה חדש. בסדר? דרג אלוטינג סטנטס ככלל קשורים בפחות מייס מבר מטל סטנטס, ולכן, והיות שיש הרבה מידע עדכני לגבי שורטן דיוריישן של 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 דאבל אנטי פלייטלט תרפי בניו ג'נריישן זוטרולומוס ואברולומוס, זאת אומרת, זה בעיקר הסטנטים שאנחנו משתמשים, ממליצים אלא במקרים סופר בעייתיים, שאתה רוצה לתת שבועיים בלבד של אנטי פלייטלט, תשתמשו בדרג אלוטינג סטנטס. אני אזכיר לכם, לגבי נואקס, תפסיקו אותם לפני הצנתור. תפסיקו אותם לפני הצנתור, והטבלה כאן מתייחסת לנואק הספציפי ולרינל פונקשן. דאבי גטרן הוא הכי בעייתי בהיבט הזה מבחינת רינל פונקשן, והפיקסבן וריברוקסבן, אלא אם כן יש סביר רינל דיספונקשן, מספיק 24 שעות עד לצנתור. לגבי ST Elevation MI, מן הסתם אנחנו לא מסיקים, לא נועק ולא קומדין. אני, היה לי המזל להיות הראשון שצינטר סטמי על, הראשון בארץ שצינטר סטמי על חולה שקיבלה דאבי גטרן. לא היה לנו מושג מה לעשות עם זה, נתתי הפרין. עכשיו, מה שההמלצות היום אומרות, שאתם תיתנו low dose הפרין, זאת 50 יוניטס לקילו, תשתמשו בדרג אלוטינג סטנטס, אל תיתנו 2B3 inhibitors, ו-consider thrombus aspiration. מה עם ה-non-ST elevation MI? שזה הקבוצה שאתם יכולים לעשות, מומלץ לגבי נואקס להפסיק לפחות מנה אחת או שתיים. עם ויטמין K, אנטגוניסט, עם קומדין, אל תפסיקו.
ובשני המקרים האלה אבל תיתנו אפרין בשביל הפרוצדורה. אין לזה היגיון מאוד גדול, אבל זאת ההמלצה. מעבר לזה, רדיאל, טרגלוטינג וכולי. זאת אומרת, סך הכל, המלצות, מה שחדש בהמלצות האלה, זה השימוש בדרגלוטינג סטנס, ולגבי קומדין, ולגבי צינטורים, להמשיך קומדין, ולהשתמש באפרין רק עם זקיות קורוני סינדרום. אני רוצה להראות לכם משהו נוסף, מה שהם ממליצים לגבי הטיפול ארוך הטווח, וזה הדבר אולי הכי חשוב לנו, זה שאם אתה מקבל קומדין, תן טריפל תרפי קודם כל, גם לגבי נוח, זאת אומרת, ההמלצה הראשונית היא טריפל תרפי, בניגוד ל-West. כמה? אם זה ברמטל חודש, אם זה קומדין, אם זה elective patients, זה 6 חודשים של, double, של, של טריפל תרפי, אם זה ACS, זה 6 חודשים בקומדין. זה מה שהם ממליצים. בנוקס, בדיוק אותו דבר. ובקומדין להישאר ב-INR של 2-2.5. עכשיו, מה שאני רק רוצה להראות לכם, שזה גם מופיע בגיידליינס החדשים של רווח סקוריזציה, וזה בחולים שמטופלים באנטיקואגולנטים, שעבר שנה מהשתלת סטנט, אין אינדיקציה לאנטי-פלייטלט תרפי. אין אינדיקציה לאנטי-פלייטלט תרפי, זה מופיע בגיידליינס העדכניים. תסתכלו על החולים שמגיעים אליכם, רובם מטופלים באספירין וקומדין. בסדר? ואין שום אינדיקציה כעבור שנה, וזה דבר שכן יכול להופיע לכם בבחינה. הגיידליינס, ממש במהרה על הגיידליינס של 2014 של הרווח סקוריזציה, קשור אליכם או לא? לא. עזבו. אז אני לא הולך להגיד לכם. זה אומר מה שאמרתי כאן. לגבי, רק אולי ממש מה שכן, זה השימוש בנוק, אם תשתמשו במינונים הקטנים יותר, למרות שזה לא evidence-based מעבר לדביגטרן, 110, תשתמשו במינונים הקטנים יותר, אנחנו לא יודעים אם זה נכון או לא, אבל זאת ההמלצה. לגבי סטנטים DES בהסבלד קטן ו-individualized decision בהסבלד מעל 3. אני אשאיר לכם את המצגת, או אתם יכולים להוריד את המצגת אם אתם מעוניינים לראות את הדברים האלה יותר, ולא, כמה זמן לקחתי מכם?